שלום לכם חברים, פה אני רוצה להראות לכם על הסכיני חיתוך שיש לי. תשימו לב, השחזה בכל הסכינים, אני מנסה להתמקד, השחזה רק בחלק העליון. אם תסתכלו טוב, אני שם איפה זה את הסכין, כן, בצורה כזאת, תסתכלו טוב, לא על הצד ולא כלום, בצורה הזאת. ואז, האמת, אני צריך לקבל אבן משחזת חדשה שהיא יותר עדינה, ואני אגיע בטח יותר לשלמות. ואומרים שגם אבן יהלום שאני לא מכיר. אבל זאת הזווית. אני משחיז רק צד אחד. רק צד אחד. איפה זה? כן. רק את החלק הזה פה. פה, וזה אני לא משחיז. מה שכן, חייב לוודא... רגע. חייב לוודא שהפינות פה, כל הפינות לא יהיו חדות. לא יהיו 90 מעלות, תהיה טיפה שיוף. כדי שזה נכנס לעץ, העץ עצמו כבר ממרכז את הסכין. העץ עצמו ממרכז את הסכין. זה סכין 3 מילימטר נרוסטה. זה סכין 3 מילימטר נרוסטה. לא, סליחה. זה 3 מילימטר סכין של מקצוע, המקצוע חשמלי, זה סכין הזה. פה, זה סכין נרוסטה, אבל 4 מילימטר. 4 מילימטר. תראו מה שחשוב, שלא יהיה סיכוי שהסכין יתקפל. יתקפל לצדדים, זה סכנה. ופה יש לי חתיכת נרוסטה, 3 מילימטר, גם אותה עשיתי. בהתחלה אני מתאמן, הכל זה אימונים, חבר'ה, מה שאני אומר לכם זה רק אני מתאמן, ותכף אני אדגים. טוב, אני מזכיר לכם שיש לנו קבוצת חובבים בוואטסאפ בחריטה וגילוף בעץ. בעצם פה, דרך הטלפון אגב, פה כל החיתוכים, הכל אני עושה עם קירור מים מיידי. פה אני בודק את הסכין נרוסטה 3 מילימטר. מדי פעם אני בודק אם זה חם, זה לא חם. יפה. זה עושה את העבודה, אם תשימו לב, העץ עדיין לא עגול, אבל זה עושה את העבודה. ואני עכשיו אעבור לסכין. נרוסטה 4 מילימטר. אגב, פה לפעמים זה צר מדי, אז אני נותן הרחבה טיפה עם הסכין. כשזה בפנים כבר, כן? אין לי בעיה, כי אם זה משויף פה בצדדים, אם זה משויף קלות,
אין סיבה שהסכין תתפס. ואני עובר לסכין של המקצוע. פה העניין שבגלל שהעץ לא מעוצב, עדיין לא עגול, אז אני לא רוצה להלאות אתכם יותר מדי. זה, אם הוא היה עגול, הייתי מגביר מהירות. אני אנסה להגביר. אני ב-430 עכשיו. חזק טיפה. ב-430, ואני אנסה שוב. אין, זה... זה עושה אותו משהו משהו, אין מה לומר. ברגע שזה כבר עגול, הסכין רצה, גם מהירות יותר גבוהה. אין זמן למשחקים. אני לא רוצה לחתוך עד הסוף, כי יש לי קודם כל לעשות הכנות פה. כשאני אגמור את כל ההכנות לתושבת והכל, אז אני יכול לחתוך. הרבה בריאות לכולם.